Aujourd'hui, je suis à Jérusalem et je me trouve avec Matania, qui est soldat, et il va nous donner un petit peu le vocabulaire en rapport avec le חייל, le soldat. Je vais lui poser quelques questions. מתניה, איך אתה מרגיש? אני מרגיש מצוין. לא חם לך? חם. קצת. קצת. מתניה, אתה יכול בבקשה לתת לנו את כל המילים שקשורות לחיים של החייל, או ללבוש של החייל? ננסה. אז בבקשה, איך קוראים לזה? אז זה חולצה, אבל חולצה ומכנסיים אתם מכירים, מן הסתם. חולצה, מכנסיים, וביחד? וביחד זה מדים, מדים צבאיים. אז יש לך... חגורה. סנטור. ובדרך כלל כשאנחנו בתוך פעילות, אז יש וסט על המדים. וסט זה בצרפתית, אתה יודע. אוקיי, וסט, מצוין. אז על הווסט יש את המחסניות. המחסניות זה המקום שמחזיק את הכדורים. צריך. ונכנסים לתוך הנשק. אז יש לך מטבע הדברים נשק. נשק, נכון. אתה מילואימניק. אני מילואימניק, אני בטנקים, טנקיסט. אוקיי, מילואימניק, ça veut dire qu'il fait les מילואים, il est réserviste, אז אתה בשריון. שריון, כן, שריון. יש בטנק 3 תפקידים, יש טען, זה מלשון לטעון פגזים, לתוך התותח. Donc il charge. זה טען, ויש תותחן. תותחן c'est celui qui appuie sur le, j'imagine. הוא מכוון את התותח. ויש את הנהג, שהוא מסיע את הטנק. תודה רבה. Alors, on peut dire, bien sûr, תחזרו לשלום, תחזרו בשלום. תודה מתניה.